קוסם, ממשיכים בהצלחה הגדולה. כוכבת הילדים מיכל ינאי היא דורותי המקסימה, בלהיט החם לכל המשפחה. הקוסם, מאת אורי פסטר ובדימויו, עם אריק לוי, אדם, צחי נוי, איתי סגל, סער בן יוסף ו-30 משתתפים. הביקורת מהללת, מופע ראווה בידורי, יותר מהציפיות, הצגה קסומה ונפלאה. איזה יום שרשם, איזה יום שרשם, חלום מתקשם, כל חלום יישם, כל אחד מתקשם. כיסא פלאים, אך הלב מבקש, תרחם.